נמצא איתנו רוני סומק. כמה שנים אתה מכיר את צביקה? לפחות 10 שנים. מה דעתך עליו כאיש ציבור? אני חושב שצביקה הוא שר התרבות של רמת גן, הוא איש שיודע לאיית את המילה תרבות. הוא הכניס לרמת גן דברים שלא היו בה קודם, כמו למשל פרס רמת גן, אופרה ברמת גן ועוד דברים שהם מאוד מאוד חסרים בעיר הזאת. יש לי הרגשה שבעיר שקרובה לתל אביב צריך להיות גם משהו ייחודי, שיבואו אנשים מתל אביב לראות מה קורה פה ושלא תהיה תנועה מרמת גן לתל אביב. וצביקה זה האיש שיזכיר להרבה אנשים שברמת גן הרחוב הראשי קרוי על שמו של משורר, רחוב ביאליק. כיצד יבוא לידי ביטוי פיתוח הפן התרבותי של רמת גן? יבוא לידי ביטוי, בוא נתחיל בדבר הפשוט ביותר. יש ברמת גן סופרים כמו חיים באר למשל ועוד סופרים. דבר ראשון נגיד להזמין את הסופרים האלה לבתי ספר. אני גר ברמת גן כבר כמה שנים ורק פעם אחת הזמינו אותי לדבר עם תלמידים בבית ספר בליך. לעומת זאת הנוסע לירוחם ו30 שנה לדימונה ומחר הנוסע לתיכון של יד האוניברסיטה בירושלים. יש הרגשה שבעיר הזאת כל הזמן מוחקים את המילה תרבות מהמפה שלה, וצביקה ניר זה בן אדם שיכול להחזיר את המילה הזאת בגדול למפה של העיר.